עכשיו אנחנו בענייני צרכנות, והפעם דיו למדפסת, אותו מוצר שימושי וביתי, והשאלה העיקרית שלנו היא: עדיף הדיו החלופי על פני הדיו המקורי של יצרנית המדפסת? ומה יש ליצרניות של המדפסות לומר בעניין? לצידי דורון עמית, מנכ"ל ובעלים של רשת DMO, שלצורך העניין מייצרת דיו בהחלט מייצרת מותג חלופי, מותג בדיוק כמו המותג המרכזי של יצרני המדפסות. אותו דיו, הדיו הוא לא דיו ממוחזר, הוא דיו שעובד בכל סוגי המדפסות, רק מותג אלטרנטיבי גם מבחינת מחיר וגם מבחינת איכות למוצרים מקוריים של יצרני המדפסות. אותו דיו למדפסת הביתית. הדיו הוא אותו דיו, הדיו הוא דיו חדש, אין... שחור, צבעוני, במקרים מסוימים אפילו הדיו, הכמות שלו היא הרבה יותר גבוהה. אנחנו ברשת DMO מפתחים גם את המוצרים שלנו במפעל שיש לנו, ואנחנו מצליחים להכניס יותר דיו במדפסות. בעצם אתה אומר לי שהדיו זול יותר. הדיו זול יותר, זאת אומרת, המחסנית עצמה, השימוש ללקוח הסופי הוא זול מאוד, הוא מגיע עד 70% פחות מאשר מחסנית. יש לך איזו דוגמה מספרית? כן, בוא נאמר שאם יצרן מדפסות עם מחסנית שחורה, המחיר המקורי שלו הוא בסביבות ה-170 שקל, אז מחסנית של DMO היא משהו בסביבות ה-89 שקל, ואפילו עם כמות כפולה, אפילו עם כמות כפולה במחסנית. אז מה הסוד שלכם? איך אתם צריכים לייצר דיו? תראי, אנחנו לא מחויבים למודל העסקי של יצרני המדפסות. המודל העסקי, אנחנו מחויבים, אין לנו התחייבות למחירת המדפסת. אנחנו מוכרים את המחסניות דיו, ואנחנו לא שמים את כל עלויות הייצור המדפסת על מחסנית הדיו, ולכן כל שיטת המחזור והמחסניות החלופיות הן הרבה יותר זולות ולא נופלות באיכות שלהם זאת אומרת, אנחנו לא משלמים על דיו טוב, על איכות דיו. ממש לא, כי הדיו הוא דיו חדש. הרי הדיו הוא לא דיו משומש, אין דיו משומש. בגלל שאתם באמת לא מחויבים ליותר מכך. עכשיו, הצרכן הביתי, אותן מחסניות נגמרות, מתקלות, אבל אפשר למלא אותן, ואז בהחלט, לצרכן יש שתי אפשרויות. לצרכן, אנחנו רשת DMO יכולה למכור לו גם ערכות מילוי שהוא יכול למלא את המחסניות אצלו בבית, כל עוד המחסנית היא טריה, בדיוק כמו שממלאים את הנוזל הכחול אחר כך עם שקית, הוא יכול למלא את המחסנית אצלו בבית. הנוזל הזה לניקוי חלונות. בדיוק, כלומר שקיות מילוי. שקיות מילוי שהוא מקבל אליו הביתה, הוא ממלא את המחסנית אצלו. זו בעצם המחסנית? זו המחסנית הממוחזרת, מיוצרת במפעל שלנו, משווקת בכל אחד מ-35 הסניפים שלנו. אז בעצם ברגע שהיא מסתיימת, אני קונה את אותו מילוי? ברגע שהיא מסתיימת, אז גם יש לך פה את האלמנט של המחזור, שהוא טוב לאיכות הסביבה. את מביאה לנו את המחסנית, מקבלת במקומה מחסנית חדשה, ואנחנו מעבירים את זה לייצור, למחזור מחדש. זאת אומרת, יש פה גם עניין, מה שנקרא, עניין ירוק, שאנחנו תמיד בעד. לחלוטין. איך מגיבות אבל יצרניות, נניח בינלאומיות של המדפסות, שיש להם את הדיו המקורי שלהם? יצרנות המדפסות בהתחלה מאוד כעסו עלינו ואמרו, תשמעו, אנחנו ניתן אחריות ללקוחות, ואז אנחנו כרשת DMO נותנים גם אחריות למדפסת ללא כל קשר לדיו. כל לקוח שיש לו מדפסת וקונה... כי בהתחלה זה לא היה כך, נכון? זאת אומרת, חברה אמרה, אם אתם לא קונים את הדיו המקורי שלנו, נכון, אפילו שמה מדבקה. אבל אנחנו ניצחנו את זה. במהלך שלנו, במסע שלנו, להגיע ללקוח ובאמת להיות אלטרנטיבה טובה ללקוח, אנחנו ניצחנו את הנושא הזה בזה שאנחנו נתנו פשוט אחריות למדפסת במעבדות רשת DMO. אבל אז הם ויתרו והיום כבר לא מסירות. היום כבר החברות די מחבקות אותנו ויש לנו קשרים, אנחנו ברשת שלנו מוכרים. הממשלה התערבה, היה איזשהו הליך? עכשיו היה איזשהו מכרז של החשב הכללי שבפירוש התערב בנושא הזה, ובאמת כבר גם מחסניות חלופיות מורשות לשימוש, אבל אנחנו גם ברשת שלנו מוכרים מחסניות גם מקוריות, מחסניות של היצרנים. זאת אומרת, פתרונות ההדפסה שאנחנו נותנים כרשת, כי באמת התחלנו מסניף אחד בירושלים וגדלנו ל35 סניפים בכל הארץ. זאת אומרת, הלקוחות הצביעו ברגליים לקנות מוצר טוב ויותר זול, אין מה לעשות. וגם איכות הסביבה, שבוא נודה שזה בהחלט... איכות הסביבה, שזה בהחלט חשוב, מכיוון שתזכרי שהיום בארצות הברית כבר 60%, בגלל נושא של איכות הסביבה, שכל ה-identity וכל המוצרים האלה הם רעילים, יותר ויותר משפיעים למחזר מוצרים. גם אצלנו עניין המחזור לאט לאט הולך ותופס.
כמה כמוכם יש? זאת אומרת, אתם לבד פועלים אנחנו בשוק? רשת, עד היום לא קם לנו מתחרה. אנחנו באמת גדלנו מסניף אחד בירושלים פה לפני 12 שנה, גדלנו ל-35 סניפים ברחבי הארץ, משרתים מרב. זה אומר שהציבור בהחלט... הציבור פשוט בחר בנו ובא אלינו לסניפים וקונה את המוצרים שלנו. אם זה יותר זול וזה והאיכות הרבה היא יותר זהה, זול. האיכות זהה. לכאורה אין סיבה למה לא. אני מסכים איתך. אז הנה, זה כמובן הבחירה שלכם לקנות דיו חלופי או דיו מקורי. רק יורשה לי רק משהו אחד להגיד. אנחנו, מאחר ויש כל מיני דגמים לכל מיני מדפסות, יש לנו קו שירות ללקוחות, ממש קו אינפורמטיבי ללקוחות, גם באתר האינטרנט שלנו וגם דרך טלפון כוכבית 3550. אז הנה, למי שצריך עוד פרטים. פרטים. תודה רבה. תודה.